כשאנחנו עכשיו מסתגרים בבתים, כל אחד יכוון לקיים כמה מצוות עשה מהתורה. יש בזה מצוות אהבת ישראל, שאפילו שאתה אומר אני צעיר, קודם כל גם לצעירים זה לא פשוט להידבק, אבל אתה אומר אני לא רוצה להדביק אחרים. לא תעמוד על דם רעיך. אם אדם עלול להינזק, אתה מצווה למנוע את הנזק. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, עוד מצווה מהתורה, תשמור על עצמך. ויש עוד פסוק, לפני עיוור לא תיתן מכשול. יש עיוור יותר גדול מזה, אדם שהוא נושא את הנגיף, חוץ שהוא רק נשא, הוא לא חולה, אבל הוא נושא את הנגיף, והוא בא למישהו ולוחץ לו יד, או מתעטש לידו, הוא בכלל לא רואה את הנגיף הזה. האדם שמולך, כלפי הנגיף שעליך, הוא עיוור. ואתה נותן לפניו מכשול, שפתאום אתה יכול להדביק אותו, להכניס אותו לסכנת נפשות. כל אלה מצוות עשה, מצוות לא תעשה מהתורה, שאדם יכוון בימים האלה, לא לקחת את הדברים בעצבות ובכעס, לומר, זה עכשיו רצון השם. היו האחים הקדושים קראו להם, רבי זושא מהניפולי ורבי אלימלך מליזנסק, שהם קיבלו על עצמם גלות והיו עוברים ממקום למקום, לפני שנהיו אדמו"רים מפורסמים. והגיעו למקום אחד, שם חשדו בהם שהם גנבו משהו. ראו אותם עניים כאלה מסתובבים, חשדו בהם, והכניסו אותם לכלא. השמש עומדת לשקוע, ויש שם את האסיר הזה של הצרכים של האסירים שעושים שם, ואי אפשר להתפלל. אז רבי אלימלך התחיל לבכות, איך אפשר להפסיד תפילת מנחה? אחיו רבי זושא היה ידוע כמלא שמחת חיים, אמר לה, אני לא מבין אותך, על מה אתה בוכה? למה אנחנו מתפללים? כי זה רצון השם, נכון? עכשיו על פי ההלכה אסור לנו להתפלל. אז כמו שאתה שמח במצווה תפילה, תשמח במצווה שעכשיו אתה מקיים שעל פי הדין אסור להתפלל. אמר לו, נתת לי רעיון מבריק, נתנו ידיים אחד לשני והתחילו לרקוד. כשנכנס הסוהר שם, שמע את הריקודים ואת השירים, חשב יצאו מדעתם. אמר להם, מה הרעש הזה שאתם עושים? והם ממשיכים לשיר, רק מצביעים על הסיר הזה. הוא היה בטוח שהם שמחים שזה נמצא שם. אמר להם, על זה אתם שרים? אני אוציא את זה. לקח, הוציא את זה החוצה, התפללו מנחה. אז גם אנחנו צריכים לדעת שעכשיו עושים רצון השם, לשמוח בטוב שאנחנו עושים. בזכות זה השם ייקח את הסיר הזה שנקרא קורונה, וייתן שמירה והגנה לכלל ישראל, שנזכה במהרה לגאולה שלמה בחסד ורחמים. אמן ואמן.